חברים, כאן אבשלום בעוד סרטון, והיום אנחנו כאן בטאוור. אז כן, זה משחק חדש בערוץ, אני משחק בו כבר קצת, אתם יכולים אפילו לראות אני קצת עם רמות, אז כן, אני די מבין במשחק, אז חשבתי אולי לנסות לשחק בו איתכם. אז קדימה, בואו ניכנס לסיבוב. אני אוהב את המפה הזו של הסלון. אוקיי, מחכים שאנשים ייכנסו. טוב, יאללה, התחלנו. יאללה, בחרו במפה שאני רוצה. יס. אוקיי, מתחילים. מי הסנייפריסט שלנו להיום? אומייגאד, אני יכול לעשות כאן מלא נקודות. אוקיי. מי הסנייפר? אומייגאד, הוא לבל 48. אוקיי. בואו. אוקיי. אז אני לא בטוח איפה. זה לא כל כך טוב. נראה לי אני אעקוב אחרי כולם. אבל אני כן צריך להגביר את המשחק. זה קצת מדי מוגבר. קדימה. וואו. בינתיים הוא לא יורה בנו, זה קצת מוזר. אוקיי, שמעתי זכוכית מתנפצת, הוא יורה. שמה? בצד השני. טוב, הוא כנראה... פגעו בי. אומייגאד. הוא הרג אותי. לא. זה היה הסוף. אני לא מאמין. לא. טוב, התחלתי משחק חדש. בואו נראה מי הסנייפר שלנו. אני מחכה. מי הסנייפר? האיש הזה. אומייגאד, הוא לבל 51. הוא ממש טוב. הלך עליי. תציע כאן. אוקיי, כן, טוב, יש לי מלא להגיד. מתחיל לראות עלינו. כן, לתוך כאן. אוקיי, יופי. טוב, אני לא רואה כאן את צבורה. אומייגאד. רואים עלינו משני הכיוונים. אומייגאד. לברוח. אתה מת? לא. רובי. לא. טוב, התחלנו עוד משחק. מתחילים? אומייגאד, הוא התחיל כבר לראות. אוקיי, זה מישהו שרק פותח את המשחק, הוא רק לבל 3. זה הלבל ההתחלתי. אוקיי. הנה, כאן. בוא'נה, הם תמיד בוחרים רק במפות האלה.
אוקיי, כן. הבייס, אני לא יודע איפה הסנייפרים. אוקיי. יופי. קדימה. עם השר. אוקיי. שום דבר. יופי. כן, להיכנס לסמוק. קדימה. אני. זה הסוף. אסור בשום פנים ואופן. קדימה, זה לא יפגע בי. כן, אני מסיים את זה, חבר'ה. רק להקלטי קצת. קדימה, הוא יורה בנו. אומייגאד. כן. איפה זה? זה שמה. אנחנו כולנו קרובים. כל כך. קדימה. אני כל כך קרוב. כן. ניצחתי. כן! חבר'ה, סיימנו את המשחק. טוב, אז כן חבר'ה, זה הכל היום. מקווה שנהנתם, ויאללה ביי!